שלום good evening לכולכם. גם השבוע אנשים קטנים הצליחו לעצבן אותי. כמעט הפכתי לכוכב פרסומת למוצר מאוד מפוקפק. בואו תראו את התקרית הלא נעימה הזאת, וזה באמת הופך להיות מוגזם משבוע לשבוע. בבקשה. לא נכון, אני אמרתי לך. בועז, אני לא רוצה לעשות שום פרסומת, נו? כי יש בזה משהו נורא משפיל. גם כל הקופירייטרים האלה, הם חושבים שהם כתבו את שליחות קטלנית. בסדר, אבל רק לשמוע. אני לא מבטיח שאני עושה את זה. שלום, סליחה על האיחור. אני דנית תמיר מלכה המשרד. לא תספר רק צבאית. וואו, המשקפיים שלך הם מייבים. שלום. זה עמוס מהקפקפים. שתדע לך, אני חולה עליך. חולה. שיהיה לך החלמה מהירה. טוב, חבר'ה, על מה אנחנו מדברים? על קוקס, שמעת? בטח, זה הכפכפים האחורים שנראה כאילו סטיבי וונדר ייצב אותי. על ברוקס, שמעת? רוקס? אותו הדבר, חצי מחיר. הם מייבים. זה הרי חיקוי. אתה עושה את החיקויים שלך? פרץ, ביבי. נו. החיקויים שלך מעלמיתים החיקוי של קרוקס. ווואו, לפרש, וניו. הבנת? אני לא יודע, חבר'ה, זה חוקי בכלל כל הסיפור הזה? אני שואל אותך אם כל החלטורות שלך זה חוקי? איזה חלטורות? תבין, הקפקף זה בדיוק יצפן. חצוף ישראלי, פועט, אמייזינג. זה הטקסט, תקרא. אני רוצה להמליץ בצורה הברורה ביותר. מה אתה עושה? תעשה אמיר פרץ. מה? אוקיי. כאילו, יכול להקריא את זה? אני רוצה להמליץ לכל העובדים בצורה הברורה ביותר. נעלה ברוקס, כי לפעמים מעדיף ללכת על החיקוי. ספר מה את אומרת. זה לא הכוס התה שלי. מה אתה אומר, אבו? זה לא מצחיק? לא רואים מספיק את הכפכף. צודק. אני רוצה לומר... חבר'ה, בואו נעשה את זה פשוט כמו מקודם, באמת. אולי אני אלך על קטרוזה. יודע מה? למה אפשר לפסול? אני ממליץ לעובדים. בוא נעשה את זה, ביבי. אזרחי ישראל, אני נאמר מצוין. לבנת. לשירת ההמנון, אני מבקשת... לא רואים את הכפכף. אני מבקשת, לשירת ההמנון, כפכפי ברוקס. הלו. עמוס, עיניים, הכפכפים זה לא חוקי. לא? רד מזה, זה לא ילך. טוב, חבל. מה? בקיצור, זה בוטל. מה בוטל? מה אתה אומר לטלוויזיה פוני? מה? כמו סוני, רק חצי מחיר. ווואו, לפרש, וניו. זה אמייזינג. אוי, איזה ילדים מדהימים.